מה קורה יוטיוב? אני אילי ויואב המסעדה עכשיו רגע לפני שאתה נכנס לשם אני יורה פה עכשיו זיקוקים, אוקיי? רק אז אתה נכנס אבל אתה צריך להיות בגיימוד 0 מיד. בדיוק, וזה פרק שני של הדבר הזה. תגיד את זה עוד שלחתי לך בלי הנקודה G-A-M-E אתה גיימוד 0? M-O-D גיימוד 1, 1, 0, 1. נו די, תראה גיימוד 0. אני לא יודע איך אתה רוצה. שלחתי לך את זה בצ'אט, הנה עוד פעם שלחתי רק בלי הנקודה. גיימוד 0, נו מה הקטע? וואי תעשה כבר. אי אפשר. מעצבנים. תרשום, אנחנו שנייה נחזור יוטיוב. חזרנו יוטיוב, היה כמה בעיות. איזה כיף זיקוקים. די אוקיי, בוא תעמוד פה וטעות. לא ברגע שתראה את הזיקוקים מהצדדים יוצאים תפתח לו את זה. לא, הנה. אז פשוט תרוץ לתיבה. נכון. אוקיי, מוכן? כן. חכה, אל תשים בלוק. תאמר לי 3, 2, אני אשים. 3 2, 1. שים. אני יודע שעשיתם לי מלכודת. ידעתי את זה בגלל התיבה. ידעתי שעשיתם. זו המלכודת הכי טובה. בעולם. למה? אל תקפו טוב פליז. מיהו. ויוטיוב, אצא לכם שיש לכם חברים, תישאר במקום. אם יש לכם חברים סתומים כמו יואב, פשוט מה שעושים. אתה לא מצלם את הסרטון, מה זה? אם אתה עכשיו, בוא הנה כלב רע. לפעמים קראת לי? זהו, אני פה. תישאר במקום חייל. עמוד דום. אז איזה מגלשה יש פה תגיד לי? עמוד דום. עמוד דום, יש לך תחת אדום? עמוד דום. אני רוצה להיכנס. אני ארביץ לך. יש. אני רוצה למות. אתה לא יוצא מפה. אתם שומעים אותי? כן. למה? לא יכול לצאת. תפתח את התיבה. אבל לא עשית שהדברים שלי שם, ברור. סתום כבר! סליחה. טוב, אז זהו להיום יוטיוב, ויאללה ביי.